כל היום. ערב טוב לכם מכיכר התזמורת, כאן בלב תל אביב, בין אחד התרבות להבימה. אנחנו בשידור הרגיל שלנו. אתמול היינו בירושלים, היה קצת פחות נעים. חזרנו לתל אביב, שמקבלת את ערוץ 20 בשמחה, בינתיים. אבל ממש בינתיים. ערב טוב לארז תדמור. ערב טוב ריקלין. מה שלומך? בסדר גמור. תשמע, אני אתמול הייתי בבלפור, אני אומר לך שהייתי בהרבה הפגנות, אני באמת הייתי מזועזע, תדע לך, באופן אמיתי, ואני אגיד לך ממה. פעם אחת מכמות האלימות ומהסינה בעיניים, ניגשתי באמת, רציתי לנסות לדבר, להגיש מיקרופון, אתה רואה מאות אנשים שאם הם היו אוכלים, היו עושים מני צ'יפס טורקי. לא שאני יודע מה זה צ'יפס טורקי. הם תדלקו, ואתמול הם התניעו. התפוצצו. ודבר שני, אני קם היום בבוקר ובעצם מספרים לי, שתולים. זה שתולים. נתניהו ארגן את ההפגנה, יאיר נתניהו הביא את המפגינים באוטובוסים, וכל מי שאחרי זה תקף שוטרים, זרק אבנים, פגע בעצמאים, אומרים שזו הייתה הפגנה לטובת העצמאים, זה בעצם שתולים של נתניהו. אני מרגיש שמרחב המילים אין כבר... עזוב, זה בדיחה. אין מציאות משותפת. אין מציאות. זה בדיחה, אני מסופק עם אפילו אנשי השמאל שאיבדו קשר עם המציאות, אפילו אם הם מאמינים לטענות ההזויות האלה. אורלי בר-לב היום עלתה אצל ינון מגל. בסדר, אורלי בר-לב. והסבירה לו, ואז ברוך יקרא, לא שימון ריקלין. שידורי המחלקה הסגורה, עזוב. עזוב, ברוך יקרא, אומר לה, אורלי, הייתה בעיה, יש שם אנשים אלימים? לא, היא מתחילה להתווכח איתו גם. ברוך יקרא ראיין אתמול בערב את אסף עמדורסקי, שקרא לעלות עם לפידים על בלפור, כאילו איזה סמל. זה לא נכון. הרים לו. זה לא נכון. מה לא נכון? ראיתי את זה. לא, לא. ראיתי את זה. שמונה ברבע בערב. פה טעית. נו. זה נתניהו שהתחפש לאסף עמדורסקי, והוא קרא לעלות עם לפידים. ארז, אני מתפלא לך. איך אתה נופל במזימות של ביבי? בוא'נה, אתה שפוט, תדע לך, אתה מבאס אותי. שמונה ברבע בערב הוא מרים לו. בן אדם שהסית לפני שנייה לעלות עם לפידים על בלפור, 10:30 בערב, אחרי שתוקפים את אבישי בן חיים, הוא כבר מצייץ גועל נפש. אתה לפני שנייה הרמת לו, לבן אדם מסית, הוא מתדלק, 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 הכל מתפוצץ, פתאום אתה מסתייג, פתאום אתה מתנהג. גיא לרר קורא לזה אלימות כלכלית, רואה את האלימות, אומר אוי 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 אלימות. תשמע, אני מנסה, עוד מעט נסה לדבר פה עם אורי זקי, באמת אני מנסה... אני אגיד לך משהו שאדם חכם אמר לי היום. כן. לימדו אותם לשנוא את הדת, לימדו אותם לא לאהוב את המולדת, לא לאהוב את הלאומיות, לא לאהוב את הארץ. הכל כבלים, אפילו ערכי המשפחה כבר אין לזה שום חשיבות. הכל כבלים שצריך להסיר בדרך לעולם החדש. כשאין לך מה לאהוב, הדרך היחידה שלך להשיג משמעות זה השנאה. ואם אין אלוהים, לפחות יהיה שטן לשנוא אותו. מה אתה טוען? זה הדבר היחיד שנותן להם משמעות, השנאה. השמאל שונא יותר מהימין? אין להם שום... אין שנאה בימין, ארז. אין להם היום, בגלל שהם כבר שללו את הכל, יש רק שלילה, אין להם שום דרך להשיג משמעות, חוץ מהשנאה הזו. הם צריכים איזה דמון שקח להם את זה, הם מסתכלים במראה, מה הם רואים? הכל חלול. אין שם כלום. טוב, עכשיו אנחנו נעשה דבר מיוחד מאוד בטלוויזיה שלא עושים בדרך כלל בערוצי טלוויזיה, זה אנחנו נסיט את המצלמה לכיוון שמאל שלי, יש פה המרואיין, שהוא נמצא עדיין עם מסכה, תראו אותו, כן, רואים אותו, תעשה שלום לצופים. פעיל אנטיפה. אתה תהיה מוכן להוריד את המסכה כדי שנזהה אותך? למה צריך להוריד את המסכה בשידור? אני לא הבנתי. קודם כל אני צריך מיקרופון, כי אחרת... אני, אל תדעת, תשמור, כן. אני מקדם את כל הקונספט של לבישת מסכה גם בשידורי טלוויזיה. אני לא מבין למה יש החרגה לאנשי טלוויזיה מחבישת, אומרים? מעטיית מסכות. עטייה, חבישה. טוב, אנחנו נציג לכם, זה אבישי עברי ועטוי במסכה. ריקלי, גם עם המסכה. לא כולם מכירים אותך, אתה אומנם נורא סלב ונורא מפורסם. טוב, אבישי, היית אתמול בבלפור בירושלים? לא, מה יש לי להיות בבלפור בירושלים? אני גר בגבעתיים, מה יש לי לחפש בבלפור? אני אגיד לכם מה, ההתלהבות שלכם מההפגנה הזאת קצת מזכירה לי את ההתלהבות שלהם. חייב? כן, אורי, נו, לא שומעים אותך. עכשיו קיבלת תשובה, למה מחריגים את זה? סליחה, כן. אבל אז אתה חייב לשמור ממני יותר מרחק, ריקלין, אני לא יודע... דבר. אני לא רוצה לחשוב אפילו איזה וירוסים אתה סוחב עליך. אני מלא, אני איש ימין, אני מלא וירוסים. כן. ההתלהבות שלכם מההפגנה הזאת מזכירה לי את ההתלהבות שלהם. עכשיו, ב... לא התלהבנו, אבישי. ממש לא התלהבנו. מיקרופון. אני שומע אתכם פה כבר 5 דקות, אתם צועקים אחד על השני. אמר לי פעם מוסי רז, שאלתי אותו, הפגשתי אותו באיזו סיטואציה חברתית. אמרתי לו, תגיד את האמת. לא היה שם 400,000, נכון? ב-82 בכיכר מלכי ישראל. הוא אמר לי, אני אגיד לך את האמת, גם 40,000 לא היה. סיפור אמיתי. עכשיו, ב-82 הם עשו הפגנת ה-400,000. ב-2011 הם עשו הפגנת המיליון. קראו לזה הפגנת המיליון. ואתמול הם כאילו השוויצו ב-2000. גם זה אני לא חושב שהיה, אבל נגיד שהיה 3,000. זאת אומרת,
כמו שמרץ נהייתה 3%, ולפני 20 שנה הם היו כאילו יומרץ רבין ובעצם שלטו בממשלה, אתם מתעסקים עם 2,000 איש. אני לא מבין למה... אתה לא מפספס, אני אגיד לך מה אתה לא מבין. רגע, אני אגיד לך למה. כי ככל שאתה יותר בייאוש, ואתה שומע את ההתבטאויות, אתה רואה שסף האלימות עולה. השאלה אם אתה לא מוטרד מכך שפתאום יש אלימות ברחובות, אבנים על שוטרים, תקיפת עיתונאים, זה לא מעניין אותך? אתה אומר זה 2,000, אז נתעלם מזה? קודם כל לא ראיתי תקיפת עיתונאים, בוא... מה שעשו לאבישי בן חיים זה לא. צעקו לו מילים לא יפות. זה בערך פי 100 יותר ממה שעשו לאברמוביץ'. זה בערך אותו דבר, זה בערך אותו סיפור. זה כמו שהם עשו ממה שאמרו, מה שעשו לאברמוביץ', שהיה כלום ושום דבר. אני אגיד לך, אבל על התאונה... תקשיב, לפעמים צועקים עליך, שאתה עיתונאי. על התאונה העקרונית שלך, למה אני חושב שאתה טועה? עליי צעקו הרבה פעמים, ואף אחד לא עשה מזה... ואתה אפילו לא עיתונאי, אבל לא הייתה אלימות אתמול? יפה. אני יותר, אני עיתונאי בדיוק כמו אמנון אברמוביץ'. אגב, אתה מזל סרטן לדעתי. אני זוכר, נכון? מגיע לך יום הולדת. יפה, זכרתי באיזה מקום. כמה אני נראה לך? 38, 40? תודה, אני אקח את זה. כמה? 42, אבל יפה, החמאת לי. עכשיו תגיד לי, יש אלימות, יש אלימות, זה הכל קשור, הצופים שלנו מאוד מקשרים את המרואיינים, מה שהם אומרים, למזל שלהם. עזבתי את הערוץ הזה לפני איזה 4 שנים, 5 שנים, אני, יכול להיות שדברים השתנו פה. השתנו מאוד, השתנו מאוד. אנחנו עושים טלוויזיה אחרת. הייתה אלימות עודפת שם, או שאתה אומר, בסדר, גומרים הפגנה, זורקים קצת אבנים על שוטרים, הם דיברו שהם עושים הפגנה למען העצמאים, פוגעים בעסקים של עצמאים. כן, ג'ריקלין, מה אתה עושה מזה סיפור? בוא נראה לך, תביא את המיקרופון, אני אענה לך. קודם כל, לגבי אלימות, ממה שאני ראיתי, לא הייתה הפגנה יותר אלימה מכל הפגנה אחרת שראינו בשנים האחרונות. לא, אתה לא בעניינים. לא ראינו, לא ראיתי. אני מבין את האינטרס. תגידו, הבאתם אותו מהמיטה, מהשינה? לא ראיתי הפ זה שהיה מכתזית, וואלה, אני, אתה יודע, את המכתזית הראשונה שלי בגיל 13 קיבלתי, לא רחוק משם אגב, בגבעת רם. זה לגבי האלימות. לגבי העצמאים שאמרת, אז כמו שאמרתי, הפעם זה היה הדיור, ואחרי זה היה חופש הדיבור, וכאילו כל שנתיים, ומאז שיש את המשפט, אז כאילו השחיתות והניקיון כפיים, אבל בינינו זה אותו גרעין קטן, של אנשים שכולם, אגב, גרים פה מסביבנו, רובם, כן? כולם מכרו את חברת הייטק שלהם, או שהיו טייסים והם היו, או דיפ סטייט אחר, ויש להם פנסיה תקציבית, ויש להם זמן וכסף. והם כולם אנשים מבוגרים ואשכנזים, שלא בא להם טוב ישראל השנייה הזאת עם ביבי שלה, שלא משחרר, לא משחרר את הממשלה כבר 10 שנים. אתה מפספס את זה, שבשינוי שיח, בשינוי כללים, לא צריך רוב, מספיקה קבוצה קטנה. זה התוכנית שלך, אתה לא צריך להיכנס לי באמצע הדברים. אבל אני מנהל איתך דיון על הנקודה. כן, אבל תן לי לסיים את זה. זה אותו שבט קטן וצעקן, שמפגין כל פעם את אותה הפגנה, רק כותרת שלה השתנתה, ואתם צריכים לשמוח. כי במקום מיליון, יש להם 2,000. מה זה, אתם מוצאת את עצמך מאיתנו? אני אגיד לך בבעיה, אולי אתה תסמין של הימנים. מה זאת אומרת? אתה עברת לינץ', אתה בעצמך. העזת להעלות תמונה בקמפיין של הליכוד, רקע של חיילי צה"ל, שלום בן דוד עשה באותה סמיכות, את אותו הדבר, חללים של הדרוזים. אותך הרגו מטאפורית, אתה רואה מה שקורה אתמול, הרגו מטאפורית, ועכשיו אתה בסבבה שלך. מה זאת אומרת? אני תמיד אגיד. אתה בסבבה. חטפת פגיעה. בסדר, אבל צדקתי. לא רק ש... מה אני אמרתי? אני אמרתי שגנץ זה שמאל, ובסוף מי הסכים עם זה בעצמו? בני גנץ. זאת אומרת, הוא בעצמו הסכים איתי, והוא חתך לביבי, אז כאילו, מה יותר מזה? באמת, אני אומר, אני לא חושב שזה... לא חשבתי אז שאמרתי משהו קיצוני, ואני לא חושב שעכשיו זה משהו קיצוני. אז אני אגיד לך מה הנקודה. בשינוי כללי המשחק, לא צריך לשכנע 51%, לעתים, או אם אתה רוצה לנצח בחירות, אתה צריך רוב. אתה יודע כמה אנשים עשו את המהפכה הקומוניסטית? כמה מאות. לנין כבש את אחת המדינות הגדולות בעולם, או פיזית הכי גדולה בעולם, עם כמה מאות אנשים. עכשיו, כשאתה משנה את כללי המשחק, ואתה נוהג בכזאת אלימות, ואין לזה הסתייגות, אין מזה, זה לא מעורר תגובת נגד, שאתה אומר, לא להתייחס לזה כאילו כלום. אז זה הולך ומתרחב. אתה חייב למתוח קו אדום, והם חצו אתמול את כל הקווים האדומים. אני חושב להפך. אני חושב שאתה מגדיל אותם בזה שאתה מתייחס אליהם. הם כל קורא במדבר, הם חוץ מהערוצי טלוויזיה שלהם והרזי ברקאי שמעלה אותם. מה זה שלהם? זה המיינסטרים הישראלי, אבישי בחייך. ערוץ 12, 13, כולם מכסים את זה. זה מה שעם ישראל רואה. אתה עושה את זה כאילו איזה אינטרקום סגור. שפי פז נעצרת על ריסוס גרפיטי.
הם יכולים לתקוף, מאות אנשים יכולים לתקוף שוטרים, לתקוף עיתונאים, אף אחד לא עושה כלום. הסטנדרטים הכפולים האלה זה הרס של המדינה. זה הורס את המדינה. ערב שנייה. ערב טוב לאורי זקי. ערב טוב. אתה, התפקיד שלך הוא? מייסד החזית להגנת הדמוקרטיה. זה כמו הרעיונות האלה של תופסים מישהו ברחוב. בדיוק, אתה לא מישהו ברחוב, ואתה תכף תשב, אנחנו מכבדים אותך. רגע, אבישי. אני מחבב את אורי. רגע. החזית להגנת הדמוקרטיה, בחיית, נו. הוא פעיל במרץ, נו. ראיתי היום הודעה של החבר'ה של השמאלנים של ההפגנה, משמר הלילה. ראית את זה? זה רמברנט, שנייה, אבישי. רמברנט, רמברנט מפורש. שנייה. אורי, הוא אומר שאנחנו בעצם, זה פה ויכוח בין הימין, אתה פה תכריע. לפני שאני אדבר מה קרה אתמול. הוא אומר, חבר'ה, תפסיקו לעשות מזה הגזמה. הפגנה של 2000 איש, טוב, הייתה זה מקטזי קצת זה. זה קול בודד, זה עץ נופל ביער, מה אתם מתייחסים? לא, אני לא מסכים, אני חושב ש... אני לא... הוא אמר לך שאתם עושים מזה עניין יותר מדי גדול בגלל כמות האנשים. אני חושב שיש בהחלט זעם עצור... אני חושב שהמהלך של גנץ שהתחבר לנתניהו יצר לאנשים תחושה שהמערכת הפוליטית לא תיתן את התשובה, ולכן הרבה מאוד אנשים שמרגישים, כן, מרגישים שהדמוקרטיה פה במשבר מאוד מאוד חמור, שמרגישים שהקירות סוגרים עליהם, הם מוציאים את הזעם הדמוקרטי שלהם, אגב, הולכים להפגין, הדבר... זו תופעה קטנה או תופעה גדולה? אני חושב שהמפגינים מייצגים פלח הרבה יותר מאוד גדול בציבור הישראלי. תענה לו. נו, מה, אין הפגנה בעולם שלא אומרים את המשפט הזה. על כל אחד פה, אתה זוכר את ההפגנות שלנו בשנות ה-90 בכיכר מלכי ישראל, שעוד קראו לזה כיכר מלכי ישראל, ש... אסור להגיד כזה דבר. ככה קראו לזה אז, ועוד היו, תמיד היו, היה איזשהו דובר, איזה פנחס מהמיקרופון, האוטובוסים עוד... הרבה לי עוד בירושלים. יאללה, אבישי עברי, תודה רבה לך, בוא אורי, בוא שב. וזה בערך מה שההפגנה הזאת שווה. כולם חביבים וזה, אבל זה משחקי ילדים שמשחקים במשמר הלילה והחזית להגנת הדמוקרטיה. בוא, אם אתם הייתם צריכים להגן על הדמוקרטיה שלנו, אז הייתי דואג. אבישי עברי, תודה רבה לך, פעיל וסטלן. תודה, אבישי. לא? לא, סטלן בקטע שנח, שעייף. ממש לא עייף, אחי, אני כולי מלא מרץ. דברה מוצאים עכשיו, בסדר. יאללה, אבישי, תודה. פרופיילינג עשיתי, בדיוק. יאללה, בואו, אורי זקי. תשמע, אני אגיד לך מה אני רוצה לשאול אותך, בסדר? ואני מקווה שאני גם מייצג את ארז בעניין הזה. אני גדלתי בעיר הזאת בתל אביב, ואנחנו מכירים אחד את השני בוויכוחים, בתקשורת ובציבור, הרבה זמן. אנחנו אנשי ימין, אתם אנשי שמאל, הכל סבבה. יש תחושה, וקודם כל, בלי להאשים קודם כל, אני רוצה לשאול, האם זה נכון שהוויכוח בין שני הצדדים הופך להיות יותר אלים. אתה מקבל את זה, או שהכל אותו הדבר? קודם כל, אני גדלתי בכלל בחיפה, בין הליכוד לתחייה, פחות או יותר. כן, אני חושב שיש תחושה מאוד חזקה. מה שאמרתי קודם, אני חושב שהשנה האחרונה במיוחד הוציאה מאנשים הרבה מאוד אמוציות משני הצדדים. אני חושב שגם כן, לצערי הרב, זה לא ימין ושמאל כבר. זה הרבה... ההידבקות של נתניהו והאחזות שלו בכיסא עם כתב האישום, וזה לא רק כתב האישום, אני לא חושב שזה מה שהוליד את זה, אני חושב שזה יצר תחושה מאוד מאוד חזקה, והפרת האמון של גנץ ומפלגת העבודה שהלכו איתו. אנשים ניתבו המון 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 אנרגיות, הייתה לנו שנה של 3 מערכות בחירות, אנשים באו עם המון אנרגיות, אמרו, הנה עכשיו זה הולך להיגמר, הנה עכשיו זה הולך להיגמר. עכשיו אנשים מהצד הזה... אמרנו לכם. מהצד הזה, רגע, סליחה, 3 פעמים... של אופורטוניסטים. אמרנו לכם מראש, תצימו מפלגת שמאל אמיתית, ואל תרכיבו סופרמרקט, כי הסופרמרקט הזה בסוף יתהפך עליכם. אמרנו לכם. אני יושב ראש הנהלת מרץ, מפלגה שנשארה נאמנה... אבל אפילו אתם עשיתם סופרמרקט עם העבודה. אנחנו עשינו את מה שהציבור שלנו רצה שנעשה. אתה יודע, הציבור... אז קבלו את התוצאות של המעשים שלכם, מה אתם מתפרים ברחובות? כל שהגיע אלינו, כל דברים שאמרנו, אמרנו, א', זה לא רק ביבי, יש הרבה יותר דברים מעבר לזה, ערכים, לא רק בגלל כן ביבי או לא ביבי, יש שמאל אמיתי, ודבר שני, אף אחד לא חשב, לא משנה מי במרץ, שלעולם לא ייכנס... אורי, רגע, אני לא רוצה לעשות זה ויכוח פוליטי רגיל. פוליטי רגיל כולנו מכירים. אתה בעצמך אומר, עברנו 3 מערכות בחירות, התאמצנו, קשינו, ואני רוצה לשאול פה בגסות, אני מקווה שלא יזרקו על היוונים, אבל אני מבטא את מה שהרבה... בסדר. זה כבר תקפו אותי פה, זה בסדר. ולא פעם אחת, אגב. אני אומר לך מה, אני מבטא לדעתי תחושה מאוד גדולה בימין. יש תחושה, זה לא כל השמאל, אבל יש תחושה שחלקים בשמאל פשוט יורדים מהפסים, מתחרפנים. הם לא... תקשיב שנייה, אני אתן לך לענות. הם לא יכולים יותר לענות, הם לא יכולים יותר לדבר. עברנו את מרחב הדיבור. לא רוצים יותר נימוקים.
ועוברים למצב שאו שתקשיבו לנו, או שאנחנו מורידים את הכפפות. התחושה הזאת, אתה יכול להבין מאיפה היא באה אצלנו? ריקלי, קודם כל, זה שאני מדבר עם שמעון ריקלין שאומר לי את זה, אתה אחד מהדוברים הכי בולטים של, בוא נגיד, הורדת הגבולות בשיח... מעולם לא קראתי לנקוט באלימות, מעולם לא תמכתי באלימות, אני מגנה אלימות של כל אחד. אתה יכול... רגע, רגע, זה השיטה. אתה גם מגנה אלימות, אגב, מכל שצורה? אפילו אתמול, בערב, כששמעתי, היום אני כבר לא בטוח מי עשה את ההתקפה על אבישי בן חיים, הדבר הראשון שעשיתי בלי לשאול שאלות, הוצאתי גינוי מאוד מאוד חריף, אגב יותר חריף מהגינוי שהוצאתי על הסיפור של אברמוביץ', בגלל שאולי זה בא ממחנה שאני מזוהה איתו. אבל הנה, אז כן, בוודאי של מגני אלימות, וגם בסופו של דבר, אני קראתי מה אנשים שהיו שם אתמול, אנחנו מכירים את זה, וגם אנשי הימין, אתם שניכם בוגרים של הפגנות, הרבה פעמים יודעים שכשהמשטרה נכנסת, אז מתחילה האלימות, הרבה פעמים, אתה יודע מה, אפילו ברוב הפעמים, כשהיסם נכנס... אז מתחילה האלימות. אתה בעצמך אמרת שהאלימות עולה. אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת. האם קורה פה משהו? כן, אלימות קודם כל עלתה בצד הלא ביביסטי של המפה. אני זוכר מה אומר אוחנה, מה אומרת מירי רגב, מה אומרת אסנת מרק, שאני מקווה שלא תיבחר היום לוועדה לבחירת שופטים, מה אומר בנו של נתניהו, איך מדברים. השיח... הם לא קראו לאלימות, אורי. אוינו בחייך. אמיר אוחנה קרא לאלימות. היום להגיד שמאלני, אני שומע את החרדים האלה, שלא יודעים אפילו מה זה שמאלני, צועקים לשוטר בירושלים, בשמאלני. שמאלני הפכה להיות כללה. העולם הערכי שהקים את המדינה הזאת הפכה להיות כללה. מאיפה זה בא, ריקלין? זה בא גם כן מהאנשים האלה. זה בא משוברים שתיקה, זה בא מהקרן החדשה, זה בא מבצלם. זה בא מבצלם, ומזה שהשמאל לא יודע להתנער, בניגוד לימין שמגנה ומסתייג ויש לו קווים אדומים, אצל הימין זה בא מלמעלה. אנחנו לא מסוגלים לראות קו אדום בין השמאל המתון והציוני לשמאל הרדיקלי והאנטי-ציוני. כשאנחנו פעלנו לפני עשור כבר נגד הקרן החדשה, נגד החלם, תראה לי מנהיג אחד כמו נתניהו שמסית נגד מחנה בעם הזה. זה שקר. אתם כבר עשור, זה למעשה עוד מימי ז'בוטינסקי, אבל בעשור האחרון ביתר סט, מפמפמים למחנה שלכם נרטיב שכולו שקר. המתקפה על הדמוקרטיה, הימין שמחסל את הדמוקרטיה, הימין הפשיסטי, זה הכל הזיה. הימין בישראל לא יודע לשלוט, הימין בישראל הוא אימפוטנט, הוא חלש, הוא רופס, הוא לא יודע לעשות את המינימום שכל ממשלה וכל מדינה דמוקרטית עושה. אתם יודעים את זה. אתם יודעים את זה. אבל עכשיו אני יכול לענות, אתה חייב תוכל שלמה. תן לי להשלים את הטיעון. בסדר, עם כל הכבוד. אתם יודעים את זה. כל מרצה שמשפיל סטודנטים ימנים באוניברסיטה יודע את זה. כל דיפלומט שמחבל במדיניות הממשלה יודע את זה. כל פרקליט קטן שתופר תיקים ועושה אכיפה בררנית יודע את זה. ואתם יודעים את זה. אוקיי, ארז, מה שאני יודע, שאתה יסת הארגון, ששם לנומי חזן פה קרן, ולקח מוטיבים אנטישמיים, ו... די עם הסיסמאות, דבר מהו. זו אלימות, אבל אורי, זו אלימות. בוודאי, בוודאי שזו אלימות. כשאתה שם מישהי כל כך הרבה זכויות, כמו נומי חזן, עם קרן אנטישמית פה, עם האף של יהודי, בוודאי שזו אנטישמיות, שזו אלימות. אורי, אני רוצה להציע לך משהו. בימין מגיעה באופן... מלמעלה, מנתניהו עצמו, שמדבר בצורה בוטה ומסיתה נגד השמאל, היום נגד מערכת המשפט, בנו. אורי, כשאתה עושה את הכל אלימות, אורי, כשאתה עושה דיבורים, שנייה, אורי, אורי, אני תכף לדבר. כשאתה עושה אלימות שראש הממשלה מדבר, ששר אוחנה מדבר, וזה עושה את זה לא רציני, כי עם כל הכבוד, נתניהו לא קורא לזרוק אבנים, ולא לחסום כבישים, ולא מה שהיה אתמול בהפגנה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, בסדר? אני תכף לדבר. האם יכול להיות שהציבור במהלך השנים מתרחק מהשמאל? קרה פה משהו, לא משנה עכשיו למה ומי צודק. יכול להיות שאוסלו, יכול להיות שהציבור התעורר, יכול להיות שהעולם הערבי, לא יודע מה. הציבור מתרחק מהשמאל, והשמאל במקום לעשות חשבון נפש, ולהבין איך הוא איבד את המיינסטרים הישראלי, מתחפר יותר ויותר, כמאמר איינשטיין, אל תעשה הניסיון לעשות את אותו ניסיון, ולקבל תוצאה אחרת, משהו לטיפשות. והשמאל לא יודע מה לעשות, אבל דבר אחד הוא לא מוכן. לעשות חשבון נפש שאותו הוא מציע לכולם. האם יכול להיות שזו הנקודה? אתה מתחיל שבא כמו הארץ. אני אגיד לך משהו. קודם כל יש, כן, כי זה מה שכל הזמן אומרים. אני אגיד לך דבר הבא. יש, מה שאתה שאלת עכשיו שאלה מאוד לגיטימית. אני חושב שיש הבדל בין שמאל לבין מה שאתה קורא הימין. אני חושב שהימין לא שואל יותר במיינסטרים הישראלי. אני חושב שנתניהו בשנה האחרונה, 3 פעמים, לא ניצח מערכת בחירות, והמיינסטרים הישראלי... הוא ראש הממשלה, אורי. הוא ראש ממשלה בגלל אפסות האנשים שעמדו מולו, שהם אנשים בלי ערכים. כחול לבן היו קוראים לעצמם שמאל, הם היו חצי מהקולות שלהם. הם התחפשו. אז לכן אני אמרתי שיש... הם לא אנשי שמאל, תסלח לי.
כי אין שמאל, אורי. אין שמאל, אתם שלושה מנדטים. יכול להיות, זה נכון. אבל זאת שאלה אחרת. זה לא השאלה למה נתניהו ראש ממשלה. נתניהו ראש ממשלה בגלל שמולו עמדו אנשים שאין להם ערכים. ולכן היה להם קל מאוד להתנער מהערכים שלא היו להם מעולם. עכשיו בוא נשאר, באמת. ואגב, למה יש כזה משבר מנהיגות בשמאל? למה פעם אחרי פעם, כל פעם מפלגת העבודה מחליפה את האנשים שלה ואת הראש שלה? למה מגיעה מפלגה תורנית ומתחילה? למה יש משבר מנהיגות בשמאל? כי יש משבר דרך. כי הם איבדו את הדרך. זה מבטא משהו אמיתי, זה לא מקרי, זה לא מקרי שאין לכם מנהיגים. ממש לא חושב שאיבדנו את הדרך. אני ממש לא חושב שאיבדנו את הדרך. הדרך שלנו נכונה, זה מוכיח את עצמו כל פעם. אני מסכים שהשמאל... אתה רואה תוצאות הבחירות, ואתה ברצינות אומר פה לצופים שאנחנו באמת מקיימים דיון מכובד. אתה באמת אומר, הדרך שלנו נכונה, כאשר מבחירות לבחירות הכוח שלכם יורד, וגנץ עשה הכל, וגם לפיד, אנחנו לא שמאל. מרץ כמעט נעלמה, היא בנס עברה, מפלגת העבודה נמחקה, ואתה אומר לי פה ברצינות, הדרך שלנו טובה ונכונה. אני אומר לך שני דברים, יש שני דיונים שונים. אני לא חושב שהדרך של הימין ניצחה, בטח שלא מבחינת המציאות, וגם לא פוליטית. היו עכשיו שלוש מערכות בחירות שנתניהו לא ניצח בהן. יש רוב בציבור נגד נתניהו. אם אתה מדבר איתי על אידיאולוגיה שמאל-ימין, לצערי הרב, הדיון האידיאולוגי שמאל-ימין לא קיים היום. הוא התחיל קצת עם נושא הסיפוח, נעלם שוב. אין היום דיאלוגיה, אין היום דיבור של שמאל-ימין. אין עכשיו ויכוח אמיתי בין סוציאל-דמוקרטיה לקפיטליזם דורסני, אגב הקורונה. זה דיון שמאל-ימין אמיתי. אין ויכוח האם אנחנו הולכים למדינת, מאבדים את מדינת הלאום היהודית או הדמוקרטית עם הסיפוח. אז זה אין כמעט דיון. אורי, יכול להיות ביבי כן או לא. ביבי כן או לא. יכול להיות שכל הסינה לביבי, אין לי כוח להיכנס בעיניי לשטויות של התיקים שהמציאו עליו, כי זה סטנדרט אחד לו וסטנדרט אחד לאחרים. אבל אני אומר, יש תיקים, הם יתבררו בבית משפט. האם יכול להיות שמעבר לתיקים, השנאה של השמאל הישראלי לנתניהו היא, כי בסוף נתניהו מזכיר להם את עצמם, כי בסוף, אתה יודע, הוא לא צמח אצלנו, הוא צמח בארצות הברית, הוא בוגר MIT, והוא, ככל שהוא בשלטון, קורא נס. ככל שהוא יותר בשלטון, השמאל הולך ונחלש. ויכול להיות שהשמאל נטרף מזה? אבל שוב, התזה שלך פשוט לא מחזיקה מים. זו עובדה. לא, היא לא מחזיקה מים פוליטית. נתניהו... אין לו רוב. אין לו רוב בציבור הישראלי. ראש ממשלה 14 שנה במצטבר. כי הוא כרגע, מאז... הוא שבר את השיא של בן גוריון, אתה לא יכול להגיד שזה לא מחזיק רוב. אבל אין לו רוב, הוא אמן פוליטי, הוא עושה את זה בלי רוב בציבור הישראלי, זאת האמת. אני אגיד לך מה מחרפן אתכם באמת בנתניהו. את רוב הפוליטיקאים של הימין, אם לא את כולם, אתם מאלפים בכלילות. נתניהו אמנם לא מצליח לעשות אפקט נגדי למהפכה השיפוטית ולעוצמת היתר של הפקידות וכן הלאה, אבל אתם לא מצליחים לשבור אותו. כמה שלא תהיה רדיפה, כמה שלא יתפרו תיקים, כמה שלא ישתו לו את הדם עם קשית שלו ושל המשפחה שלו, הוא מסרב להישבר, וזה מחרפל אתכם, כי שאר אנשי ימין הם עלי נדפים. אם כל מי שהוא לא נתניהו הוא שמאל, אז יש לשמאל רוב הציבור. הוא חלש, הפוליטיקאים של הימין חלשים, ונתניהו מחרפל אתכם כי הוא לא נדבר. בוא, אנחנו רוצים לסיים את זה. בוא, אני תראה, אני רוצה לתת לך משפט לסיום, תגיד מה שאתה חושב, בסדר? בבקשה. אני חושב שנתניהו צריך להתפטר מהתפקיד שלו, כל עוד יש נגדו כתב אישום. מה שאנחנו רואים כרגע, הוא לא מצליח לנהל את המשבר הכי חמור שהיה פה עשרות שנים, בגלל שהראש שלו נמצא במקום אחר, בין אם אתם אנשי ימין, בין אם אתם אנשי שמאל, אתם מבינים את זה היום. וזה יוריד מאוד גם את המפלס פה, וכן, אני נגד שיהיה את המפלס הכל כך גבוה הזה של יצרים בפוליטיקה. כלומר, לסיכום, אותה קורונה שאמרו שנתניהו המציא אותה כדי לסגור אנשי שמאל בבתים, היא זו שתפיל אותו. אני לא אמרתי דבר כזה. אתה שמעת את האנשים, יאיר גולן, ועוד בולטים בשמאל הישראלי, האשימו את נתניהו שהקורונה היא קונספירציה. אני לא שמעתי דבר כזה. אני חושב שהקורונה היא משבר אמיתי, בטח משבר כלכלי, חברתי אמיתי, לפני שהוא, כבר היום לפני שהוא בריאותי. אני חושב שאין ניהול של הדבר הזה, ואני חושב שזה לא בא סתם, זה בא מכיוון שהאיש פשוט לא פנוי לעשות את מה שחייב ראש ממשלה לעשות. אורי זקי, תודה רבה, צריך ליצור את הרעיון הזה בזה, בכיף. יאללה, להתראות טוב. ביי. אנחנו נצא לפרנסה מיד, תחזרו אלינו. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו לשידור הישיר שלנו, ערוץ 20, כאן במרכז תל אביב. ערב טוב לאורן הנינג. אתה מ... ארגון ליבה. כן, ואנחנו נדבר איתך על קרן... וקסנר. כן, כי היום מנכ"ל משרד ראש הממשלה... יש הרבה קרנות, צריך כבר... כן, אני לא בטוח שהצופים שלנו עומדים, אבל זו קרן באמת מיוחדת וחשובה. היא קשורה ללזלי וקסנר, היא קשורה לאפשטיין, ובעקיפין לאהוד ברק שקיבל כסף, ואנחנו לא נדבר על הדברים האלה. אנחנו רוצים לדבר איתך על ההודעה של מנכ"ל משרד ראש הממשלה היום, שאומר שהממשלה לא תשלח יותר במכון ארואד, תעצור את זה, בואו נראה שהם יישמו את זה. את מי היא לא תשלח? את הפקידים. בעצם קרן וקסנר שולחת את בחירי זה לא לחבר בתחילת הדרך,
מדובר לאנשים בצמרת הצבא, בצמרת המשטרה. נדמה לי שהכוכבי היה שם. כוכבי היה שם, מתוך הארבע רמטכ"לים האחרונים שלושה היו שם. כלומר, היא שולחת את הטופ שבטופ. בעצם קרן וקסנר היא בעצם אחד מהתשובות למה מצביעים ימין ומקבלים שמאל. בוא תסביר לנו מה הבעיה בקרן הזאת, כי לכאורה שולחים אנשים לארצות הברית, הם לומדים בהרווארד. לא משנה מה אני חושב היום על האקדמיה ועל ההתיישנות המחשבתית ועל הקיבעון ושכולם צריכים להגיד את אותו הדבר, אבל עדיין, הרווארד זה מוסד יוקרתי. לכאורה, מה הבעיה שקצינים בכירים בצהל ילמדו בהרווארד? זה מצוין. קודם כל אני אגע שקרן וקסנר היא דוגמה להמון קרנות. יש לנו את מכון מנדל, קתדרל על השם המיל אדם. כלומר, אנחנו צריכים לדעת היום שכל הנציבות של המדינה, מהרגע שהוא נכנס לעבוד 20 שנה, הוא שומע השתלמויות כמו קרן וקסנר. עכשיו, מה הם אומרים? אנחנו נלמד אתכם לעשות איך קובעים מדיניות בתור פקידים. כלומר, מי שולט, מי הממשל הפקידים. וניתן לזה כמה דוגמאות. ניסו לפני כמה שנים נציבת שירות המדינה לשים את אופרה ברכה. היא לא התאימה להם. הוקם פורום נשות וקסנר. התחילו לפעול נגד. הגישו בגץ. השופט בבגץ גם היה בוגר קרן וקסנר. ככה אתה עושים זה, מגישים בגץ, משנים. אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת, כי זו נקודה קרידית. הם באים ואומרים, אנחנו בסך הכל נותנים השתלמות מקצועית, משפרים את איכות הפקידות, וזהו, שאנחנו רק עוזרים להם. אבל דקה אחרי זה, או כשנוח להם, פתאום יש לך עצומות לא רק של נשות וקסנר, יש לך גם בוגרים, פתאום כשיש איזו מדיניות שלא מתאימה להם, הם יוצאים, הם משפיעים מבפנים, והם מנצלים את היוקרה שלהם כמומחים מבחוץ כדי לקדם את האג'נדה שלהם. אתה יודע מה החטא הקדמון? למה מדינת ישראל צריכה להפריט את הלימודים הרחבים לכל מיני מקומות אחרים? למה מדינת ישראל צריכה שהרווארד תחנך את הקצינים שלנו ואת השופטים שלנו ואת כל הבחירים? זה גם לא הרווארד. למה זה? זה אדם ספציפי עם תיאוריה ספציפית בהרווארד. אם ניגע בדברים דברים שמעת הכל, יש פה בעיה. במשך 20 שנה השמאל לא היה עם קיבעון מחשבתי. הוא הבין שהוא מאבד את הרוב בדמוקרטיה, הוא מבין שהוא מאבד את הממשלה, הוא אמר, אני צריך למשול בצורה אחרת. לקח מה שנקרא סוכני שינוי, והם קוראים לעצמם משפחה ורשת ועוד פעם משפחה ונפגשים ומבינים וככה קובעים את המדינות. יש בגד... רגע, אמרת משפחה, אני רוצה לשאול אותך, האם לקרן וקסנר, תשמע שאלה תמועה, יש בעיה עם המשפחה, עם מוסד המשפחה? לא, לא, התכוונתי... זה בלי קשר. בלי קשר. הם קוראים לעצמם משפחה, כלומר הם עושים כנסים בארץ, דנים בהם. בכנסים האלה דנים איך נותנים לרופאים שיטפלו במסתננים, איך עושים סיורים שוברים שתיקה, קרן וקסנר תורמת מיליון שקל למכון פרס לשלום כדי לקדם את השלום. קרן וקסנר עושה קמפיין בארצות הברית נגד תרומות לקקל באיוש, כי חס וחלילה שקקל יעזור למדינות ציונית. כלומר, מי שמגיע לקרן מבין בדיוק לאיזה כיוון צריך לעבוד. האנשים שחוזרים שאמרו שזו השנה המשמעותית בחיים שלהם, יש פוסט של בני קצובר על נועם טיבון, כשהוא היה מח"ט חברון הם מאוד שמחו בו, הוא היה בעד המתיישבים, הוועד עזר, הלך לקרן וקסנר אחרי שנה, התחיל להתנכל, התחיל לעבוד נגד, התחיל להיות שונא מתיישבים. יש פה פשוט שיטת עבודה מאוד מסודרת, ועוד פעם, צריך לדעת, קרן וקסנר זה כמו שאומרים קרן ישראל חדשה, שם קוד, זה לא נגמר בזה. יש לך את מכון מנדל, יש לך מרכז מנהרבה. תראה, זכותה של הקרנות האלה לקדם את האג'נדה הרדיקלית של המקום בסדר. למה מדינת ישראל? בדיוק. הבעיה היא מדינת ישראל. מדינת ישראל מוציאה את הבכירים בשירות הציבורי. מה זה מדינת ישראל? ראש הממשלה נתניהו. רגע, בוא שנבין, ריקלין. צריך להגיד, זה נתניהו. למה נתניהו עושה את זה? זה נתניהו שעכשיו צריכים לשים לזה סוף. הגיע הזמן, לא היו מודעים לזה, אבל הנקודה. אני אתן דוגמה עכשיו. לסיום. שר האוצר אמר שהוא מעביר 52 מיליון שקל לחברה האזרחית. סביר להניח ש-45 מיליון שקל מזה ילך לעמותות שיפעלו כדי שיהיה את ההפגנה הבאה נגד בלפור. אנחנו ממשיכים, אנחנו לא לומדים. ישראל קצר יעביר להם את הכסף. ברור, אני רוצה לראות שהוא יעצור וידע להגיד לעמותות האלה והאלה שפועלות החתרנות נגד מדינת ישראל, אני לא מעביר את הכסף. ישראל קצר, תקשיב לאורן הנינג, מליבה, הוא יודע על מה הוא מדבר. תודה רבה לך, ערב טוב. גם לכם, תודה. אנחנו שוב נצא לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, יהיה פה מעניין. להתראות. אז הבאתי לך עכשיו מישהו שמאוד כועס, מאוד מאוד כועס. ערב טוב ל... גדעון פישר. מה עושה? אני יושב ראש בוראויות וגישורים בלשכת עורכי הדין בישראל, ובורר ומגשר במרכז הישראלי לגישור ובוראות. עכשיו, למה אתה כועס בעצם? כי הקורונה תוקעת את כל הליכי הגישור? אני לא כועס, אני מרים גבה. בוא, רגע, מצלמה אליו, אני רוצה לראות איך אתה מרים גבה. תרים גבה. הרמת שניים. אני קורץ? תנסה להרים גבה אחת. לא מצליח? אז בוא נרים שתי גבות. אז תגיד, אז תדייק.
הוא צריך תגיד, אני מרים שתי גבות. ריקלין, אין עליך, אני מרים שתי גבות. אוקיי. הנה, הרמתי שתי גבות. ומה, למה אני מרים גבות? אוקיי. כיוון שמשרד המשפטים הקים ועדה בין-משרדית, ודן על, דן בסוגיה, האם סכסוכי הקורונה שעומדים עכשיו לפתחנו, עשרות אלפי סכסוכים, שיגיעו לבתי המשפט, האם אפשר לייתר את הכל בזה שנקרא לקורונה כוח עליון? אם זה כוח עליון, אזי המשמעות של זה שכל ההתחייבויות ההסכמיות בעולם הנדלן, בכל העסקים... סוחרי דירות, אבל לא עשו את זה. זה לא מוכר ככוח עליון. אז משרד המשפטים החליט בעניין הזה לא להחליט. מה זה אומר? זה אומר... זה לא חקירות נתניהו, לא צריך להחליט. אה, לא נתניהו, לא מחליטים. לא צריך להאיץ את התהליכים. אה, ברור, הבנתי. זה יכול היה להיות משעשע, אבל זה לא. למה? אנשים בבית, אנשים במקום העבודה שלהם, סובלים מכך שהם לא יודעים מה ילד יום. אם זה כוח עליון, זה דבר אחד. אם זה לא כוח עליון, זה דבר שני. כרגע ההחלטה היא לא להחליט, ומה זה אומר? שבית המשפט יחליט. בית המשפט העליון. עד שזה יגיע לבית המשפט העליון, זה צריך לעבור. בית משפט שלום, בית משפט מחוזי, בית משפט עליון. עוד שנים רבות, בינתיים עסקים יקרסו בלי יכולת להחליט. תן לנו דוגמה, לדעתי הצופים שלנו לא מבין. תן לי דוגמה שבה החוסר, ההחלטה לא להחליט, גורמת למצב שאנשים נפגעים. עסק, שכר, מקום. אם זה כוח עליון, אז הוא בחודשיים האלה שהוא לא תפקד ולא תפעל, הוא לא צריך לשלם. בגלל שיש כוח עליון, הוא לא צריך לשלם למזכיר. המזכיר יודע שהוא בבעיה, הסוחר לא בבעיה. אם זה לא הכוח עליון, אז זה הפוך. המזכיר יודע שמבחינתו יש בעיה, הסוחר לא בבעיה. שאלה של מי הבעיה? כרגע, מה העניין? שלכולם יש בעיה, כי הם לא יודעים איפה זה עומד. אתה מבין מה קורה פה? הם מתערבים בכל דבר. בניהול מדיניות ההגירה, כל איזה רפרנס זוטר מוציא מכתב, כל מהלך של הממשלה... בהפסקת האיכונים, בהפסקת האיכונים, ואחרי זה מאשימים את הממשלה. בהרס בתי מחבלים, כל משפחה של מחבל מקבלת צעד. את העבודה שלהם הם לא עושים. עכשיו, כשאנחנו אומרים לך, זה לא רק נתניהו נדפק מזה, זה לא רק פוליטי, כל אזרח במדינה ידפק מהדבר הזה. הנה הדוגמה, חצי מאזרחי המדינה יכולים למצוא את עצמם באיזה סכסוך. אבריק, יש לנו פה, יש לנו פה פתרון. הפתרון, לשמחתנו, זה דווקא מחוץ לבתי המשפט. אם הולכים לבוררויות... איזה יופי שיש פתרון כזה? או, פה יש פתרון. כי אם הולכים לבוררויות, ולפני זה הולכים... שאני שומע מחוץ בתי המשפט, אני רואה את המשיח בדרך. אני כל כך, בתי המשפט עושים לי, אני לא רוצה, אני אחסוך ממכם. אני אצייד אותך במשפט שאמר מנהל מערכת בתי המשפט הפורש, לא איש ימין או איש שמאל, אמיתי, מנהל מערכת בתי המשפט, הוא אמר, מערכת המשפט בישראל היא מערכת נפלאה, כמו אוטו מעולה עם מנוע משנות ה-40. וואו. כן, זה לא אני אמרתי, זה לא אתם אמרתם. המנוע זה השופטים שצריך להחליף? המנוע זה היכולת להיות יצירתי. זה להביא פתרון בזמן אמת. לאדם יש מצוקה, הוא צריך את הפתרון בזמן אמת. זמן אמת זה אומר תוך ימים, שבועות, חודשים, לא תוך שנים. הפתרון לעניין הזה באמת מחוץ לבית המשפט, צריך ללכת לגישור, צריך ללכת לבוררות, צריך ללכת למקום שיכול לתת לך מענה מהיר, יעיל, הוגן, זול, והכי חשוב, שמי שדן בעניין שלך הוא מומחה בתחום האישי שלך. כשאתה הולך למערכת בתי המשפט, אתה יכול ליפול על שופט, מקסים, מוכשר, אבל יכול להיות שהתחום שלך זה פעם ראשונה שהוא שומע עליו. ולכן... תגיד לי, כל מגשר הוא בעצם שופט מתוסכל? לא, כל מגשר זה אדם שרוצה לקרב בין הזדדים, שיוכלו להגיע להבנות בינם לבין עצמם, ולייתר את הסכסוך ברוח טובה, מה שמקובל אצלנו לומר שלום בית. זה מגשר. שלום בית זה דבר שאנחנו מאוד אוהבים. כל מי שיכול לא להגיע למערכת החולה הזו, מומלץ. עורך דין גדעון פישר, יושב ראש בוררות וגישור של לשכת עורכי הדין. בורר במרכז הישראל לגישור ובוררות. מוסי, חבל שלא כתבת לי עוד תארים. כמה תארים אפשר לכתוב לבן אדם אחד? תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה. ערב טוב. תשמע, זו נקודה מאוד נכונה מה שאתה אמרת. אנחנו, תוך כדי זה גם נכנס לפה מרואיין, הצופים שלנו לא שמים לב, אבל זו נקודה מאוד נכונה שבתי המשפט פשוט מתערבים במה שנוח להם. המשפטנים, כשאתה מתעסק במיליארד דברים שהם לא התפקיד המקורי שלך. סלח לי, בחיתולים של שרה נתניהו. או בשטויות, או בזה... הם החליטו להיות ממשלה, הם החליטו להיות כנסת, והם לא רוצים להיות רשות שופטת. את התפקיד שלהם הם לא עושים. הם יקבעו מדיניות, הם יתערבו בכל סוגיה פוליטית שהיא. יש פה בלבול גדול מאוד. ועד יש לך עינוי דין של שנים, כי המערכת קורסת, היא לא עומדת בתפקיד המקורי שלה. ערב טוב לנחמיה כהן, מנכ"ל לוקחים אחריות. שלום, ערב טוב. על מה לוקחים אחריות? לוקחים אחריות על שינוי המציאות ברשת, עמותה שמקדמת שימוש מושכל ובטוח במדיה וברשת, מזה 4 שנים. אנחנו פועלים
בכמה מישורים, גם במישור החינוכי, גם במישור הטכנולוגי. מה זה אומר אינטרנט רימון? אתם שמים הגבלים? מה זה אומר, מה זה אומר כל הדברים היפים שאמרת? זה אומר שלכולנו יש גם בכיס וגם בבית כלים רבי עוצמה, שהעולם עוד לא השכיל לדעת איך להשתמש בהם בכל מיני מובנים. גם במובנים של תכנים פוגעניים, שיכול להיות שסינון זה אחד מהפתרונות שלהם, עם הרבה הרבה שיח וחינוך. יש את העניינים של התמכרויות למסך, זמן מסך מוגבר, חוסר מציאות, נוכחות הורית. נדמה לי שאנחנו מדברים גם על עלייה בהטרדות המיניות. היה, התפרסם איזה דוח של המשטרה בנושא? נכון, התפרסם שלשום דוח של המשטרה בנושא של, שבאמת מראה שהייתה עלייה גדולה בשנה האחרונה בהטרדות מיניות ברשת. כמובן שהטרדות מיניות ברשת זה לא דבר חדש, יש דוחות, כל שנה רואים עלייה. בשנה שעברה זה היה ש-24% מהנערים והנערות מדווחים על חשיפה להטרדה מינית ברשת, או שלהם או של חברים, והייתה עלייה גם השנה. ומה עושים בעצם? מה, האינטרנט, איך נלחמים בדבר המזעזע הזה? זה תופעה בזויה ממש. אז קודם כל חשוב להבין שכמו הרבה דברים בחיים, הדבר הזה אין לו פתרון קסם. זאת אומרת, אני כן אתן פה כמה כלים, אבל הדבר הבסיסי ביותר זה ההבנה ש... לא רק אגב עם האתגר הזה והסכנה הזאת, ילדים מחפשים במסך את מה שחסר להם בחיים. זאת אומרת, ילדים צריכים כמובן, כמו כולנו, לא רק ילדים, כולנו צריכים אהבה, כולנו צריכים הערכה, כולנו צריכים תחושת הצלחה, וכשילדים לא מקבלים את זה בחיים האמיתיים, הם מחפשים את זה יותר ויותר ברשת. תשמע, תמיד יהיו ילדים שתהיה להם תחושת תסכול, ואתה יודע מה, גם ילדים מוצלחים שעוברים תקופות טובות, לכל אחד מאיתנו יש נפילה, חוסר הצלחה בלימודים, חוסר הצלחה עם חברים. אני משער שכל אחד מאיתנו פה גם עבר תקופה שהוא היה פחות פופולרי, פחות רצוי, פחות ראוי. זה לא דרך שאתה יכול לבלום את זה. נכון, אבל כמובן שהקבוצת סיכון יותר גדולה זה ילדים וילדות שיש להם חוסר יותר גדול, שהם גדלים במקום שההורים לא נמצאים, לא נוכחים ולא נותנים להם את המענים הרגשיים, שם הקבוצת סיכון הכי גבוהה. להטרדות ברשת. עכשיו אני אתן פה כמה, בעצם איזושהי סקירה מהירה. קודם כל, ההטרדות המיניות ברשת, או הטרדות ברשת, בעצם יש שני מעגלים. מעגל אחד זה מעגל הרחוק, שהילדים לא מכירים, והמעגל הקרוב. אנחנו... זה נכון שרוב ההטרדות באות מהמעגל הקרוב? זה הטרדות מיניות לא ברשת. לא ברשת. הטרדות מיניות ברשת, לפחות חלקם הגדול, הוא קורה על ידי אנשים שלא מכירים, אם זה דרך רשתות חברתיות ואם זה דרך משחקי רשת, שבעצם אנשים מבוגרים שהם פוגעים, מחפשים... איך מוציאים את הילדים מהמסכים? שמע, לילדים שלי אין טלפונים, אין להם סלולר, אבל עדיין, האקסבוקס, איך מוציאים את הילדים מקבילים ועומדים בזה? אז בואו נתחיל עם זה ש... קודם כל, נסיים רגע לגבי הטרדות מיניות ברשת, כי זה, זאת אומרת, פתחנו את זה, לא נשאיר את ההורים בלי מענה. אז קודם כל צריך לדעת שילדים חשופים מאוד ברשתות חברתיות ומשחקי רשת, על ידי אנשים שהם לא מכירים, כי הם רוצים הרבה לייקים, הם מאשרים אנשים, הם פותחים בעצם את הפיד שלהם לכל מי שרק רוצה, נותן להם מחמאות, אומר להם תעשו עכשיו ככה וככה, בין אם זה דרך משחקי רשת שמציעים להם סקינים, ושם חשוב מאוד להורים, יש את היכולת לעצור את הדבר הזה, על ידי זה שהם ידאגו שהילדים שלהם יהיו על מצב פרייבט. פרטי, בכל הרשתות החברתיות, יש אפשרות בהגדרות, להיכנס לפרטיות והבטחה ולהוריד את זה מפאבליק לפרייבט, ככה הם דואגים שרק החברים של הילדים שלהם יכולים... אגב, זו נקודה מאוד חשובה, תחזור למשפט הזה. שהורים צריכים לדאוג שברשתות חברתיות, הילדים שלהם יהיו על מצב פרטי ולא ציבורי, פרייבט ולא פאבליק. בכל הרשתות החברתיות יש את האפשרות הזאת, כמובן שזה קשה לילדים, כי מי שמעלה תמונה שלה רוצה שיהיה לה כמה שיותר לייקים, אבל שהלייקים האלה מגיעים מאנשים שמתחזים לילדים, ובסופו של דבר זה מבוגרים מאחורה. מי רואה את הפרסומים שלי, שזה יהיה בפרייבט. בדיוק. זה דבר ראשון. דבר שני, צריך להבין שהמעגל הקרוב. המעגל הקרוב, זאת אומרת, זה הקבוצה, זה החברים בקהילה, בסניף, בבית ספר, לא משנה מה, ששם יש בעיה גדולה של הפצת תכנים אינטימיים שילדים מפיצים על ילדים אחרים. הדבר הזה הוא ממש רצח, רצח אופי ורצח חברתי, שבו גם אין פה פתרון קסם, יש פה פתרון חינוכי, שבא ואומר גם הורים וגם מורים צריכים להעביר לילדים שא', כשהם פוגעים, שהם מעלים עכשיו תמונה אינטימית, משהו שהילד לא רוצה שיעלו, או הילדה, לא רוצים שיעלו, והם העלו, קודם כל זאת אומרת, זה עבירה פלילית. למרות שהוא ילד, יכולים להגיע אליו מוקד 105 של המשטרה, שמדינת ישראל יכול להגיע, והם יכולים לשלם לזה מחיר. זה דבר ראשון. דבר שני, צריכים להבין שעל הקליק הזה שלרגע הם לא חשבו, הם יכולים ממש להרוג ילד ונדמה את זה, לשלוח תמונה עכשיו בקבוצה של הוואטסאפ,
של החבר'ה. זה ממש יכול להיות כמו ללכת לתלות מודעה בכיתה, בבית ספר, בסניף, ברחוב, של אותו ילד או ילדה במצב שבו הם לא רוצים להתפרסם. בואו לסיום, תגיד לנו מה הדבר הכי חשוב שמשפחות צריכות לעשות בנושא הזה. דבר ראשון זה להיות מעורבים בחיים של הילדים שלהם גם ברשת. היום הילד נמצא יותר ברשת מאשר משהו נמצא לא ברשת. הוא יותר במסך מאשר משהו נמצא בחוץ. איך פותרים את זה? זה עניין אחר, לתוכנית אחרת. אבל קודם כל... בלתי פתיר. אז קודם כל צריך להבין את זה, ושיהיה בבית שיח על מה שקורה ברשת, שההורים ידעו איך להנחיל את אותם ערכים שהם... מחשב בסלון ולא בחדר, בקיצור. מחשב בסלון, אבל גם לדבר על זה. מה אתה עושה? איזה משחק אתה משחק? מה זה? ככה ההורה... נחמיה כהן, תודה רבה לך. נושא חשוב מאוד, אנחנו נערך אותך עוד. אנחנו נצא לפרנסה, תכף נשוב, תמתין, יש סדר. אנחנו מחזירים את השידור ואז אתה הולך. תודה. פרסומות. חזרתם אלינו כאן, שידור של ערוץ 20 מלב תל אביב, נמצאת איתנו עדי וייץ-אנדלר? וייץ-אנדלר, נכון. וייץ-אנדלר? כן. שאלתי אותך פעם לדעתי, מה פירוש השם הזה? סוחר חיטה. סוחר חיטה, ארז, מה אתה רוצה? סוחרת חיטה. אז את סוחרת חיטה עם סין, אני מבין, יש לך חברה שמייעצת ייעוץ אסטרטגי לסין, ושמה ולו? ולו זה חברה למסחר בניירות ערך, כן? וזה מעורב גם עם העסקים עם סין. אוקיי, מה קורה עם סין? מה שלומנו? יש לנו עכשיו בתקופה האחרונה הרבה דברים מעניינים. מלחמת הסחר, שכבר חשבנו ששכחנו ממנה ונרגעה, הולכת ופורצת במלוא עוזה. הנשיא טראמפ שקצת נלחץ ממצב הבחירות המתקרב בשילוב עם הקורונה והמהומות בתוך ארצות הברית, מתחיל להקשיח עמדות מול סין. ממשיך את מתכוונת? ממשיך, הרי עוד לפני הקורונה, מה שנראה לנו היום כמו נצח, הייתה מלחמת סחר מאוד אינטנסיבית בין שתי המעצמות. נחתם איזשהו הסכם ביניים, ידענו שזה לא הסוף, אבל הרגישו רגיעה. ואז הגיעה הקורונה. הקורונה... שינתה את מפת העולם. סין כבר מתחילה לצאת מהמשבר הזה, כבר מתחילה, הכלכלה שלה מתחילה להתאושש, וארצות הברית עדיין במצב מאוד מאוד שברירי. והאמריקאים רואים בסין אחראית, או לפחות טראמפ מאשים את הסינים, כי הסינים סגרו את הטיסות בתוך סין ממחוז חובי, מאיפה שהתפרצה המגפה, אבל השאירו טיסות יוצאות לכל העולם. וכל העולם השאיר את שדות התעופה שלו פתוחים, וטראמפ קורא לזה הווירוס הסיני. לגמרי. כן, טראמפ מאוד מפנה את האצבע המאשימה. סין מצידה אומרת שבסופו של דבר יש הרבה מדינות שהווירוס הגיע אליהן אם מסין ואם בדרכים עקיפות, אבל בסופו של דבר כולן נקטו באמצעים, וכמו שבישראל אנחנו לא נמצאים במצב של ארצות הברית, וככה גם עוד הרבה מדינות אחרות, האחריות גם היא על ארצות הברית, שהייתה צריכה לנקוט באמצעים ולא להגיע למצב הזה שהם נמצאים בו היום. מה הסיפור שסין מחרימה מחוקקים אמריקאים? איזושהי תגובת נגד. זה התחיל בזה שאמריקאים החרימו בכירים בממשל הסיני. ההחרמה הזאת הייתה גם במניעת כניסה שלהם לארצות הברית וגם בסנקציות על אנשי עסקים אמריקאים שיעשו איתם עסקים, אבל המקום כנראה הכי כואב הוא בהקפאה של נכסים של הסינים בארצות הברית, של אותם בכירים סינים. סין הכריזה על מין איזושהי החרמה תגובתית לבכירים אמריקאים, אבל לא כל כך ברור מה תהיה המשמעות של ההחרמה הזאת. בוא נדבר שנייה על ישראל, בסדר? נחליף אותך. בוא נדבר על איראן וסין, שמענו על זה אתמול. אתה רוצה איראן וסין? תנשום עמוק. תביאו לו מים, חברים. בסדר, לפני איראן וסין, רציתי לשאול אותך, האם בסין מודיעים ללחץ של פומפאו שמגיע לישראל לא מזמן, ובעצם האמריקאים לוחצים על ישראל לא להמשיך את העמקת ההשקעות הסיניות בתשתיות הישראליות, למשל במפרץ חיפה, כי זה גם מבחינת האמריקאים מסכן אותם. האם הסינים מודעים למשחק הזה? כן, הסינים מאוד מודעים למשחק הזה. ישראל, כבר גם בשלב הראשון של מלחמות הסחר, ישראל הייתה איזשהו כלי ניגוח, ועד עכשיו אני חושבת שהצלחנו להתחמק בצורה מאוד יפה, ללכת בין הטיפות, לא להצבן יותר מדי אף אחד מהצדדים, לא להפסיד יותר מדי נקודות. זה הולך ונהיה יותר ויותר קשה ככל שהמאבק הזה מסלים בין המעצמות, אבל בינתיים זה נראה שאנחנו הולכים בדרך הנכונה. וחלק מהמאבק הזה זה גם, עכשיו כשארצות הברית מבודדת את איראן, תילה על הסנקציות, סין חותמת איתה על חוזה ארוך טווח, אנרגיה, פיתוחים, פרויקטים. נכון, החוזה הזה אגב עדיין לא נחתם.
סין לאיראן. לאיראן, סין לאיראן. יש שם הסכם שהוא כרגע במסע ומתן. יכול להיות שפתאום, אם בבחירות טראמפ לא יבחר, יכול להיות שההסכם הזה גם לא יחתם. היו הרבה הסכמי סחר שהיו עליהם דיונים ולא נחתמו בסופו של דבר. סתם השערה שאין עליה שום כרגע. אני רוצה להבין האם יש לחץ נגדי, כלומר, ארצות הברית לוחצת את ישראל לא לעשות עסקים עם סין, האם ישראל לוחצת את סין לא לעשות עסקים מסוימים לפחות עם איראן? היחסים של ישראל עם סין הם בצורה שהיא יותר עקיפה. אם עם ארצות הברית יש יחסים שהם מאוד ברורים, שהם מאוד ארוכים, שהם מאוד חזקים, עם סין זה יחסים שהם בעיקר על בסיס ידידות משני הצדדים, כלומר הסינים והישראלים מדברים בצורה שהיא חיובית ואנחנו רוצים לשתף פעולה, אין את המקום השלילי, כלומר אין את המקום של המקל, כי בגלל שאין את הלברג' הזה. איך שזה נעשה זה בדרכים עקיפות, כמו שיתופי פעולה עם איראן, להראות איזושהי התקרבות לאיראן, השיתוף פעולה שם הוא שיתוף פעולה שלפיו סין משקיעה השקעות במקומות שבהם ארצות הברית פגעה באיראן באמצעות הסנקציות, ובתמורה היא תזכה בסכם ארוך טווח לרכישה מוזלת של נפט למשך 25 שנים. יש גם דיבור על איזשהו שיתוף פעולה צבאי. מבחינת האיראנים זה ווין ווין, כי מצד אחד הם מקבלים פיתוח של פרויקטים שהם לא יכולו לפתח, מצד שני הנפט שאין להם מה לעשות איתו. כלומר, מרוויחים פה משני הצדדים של העסקה. נכון, יכול להיות שההסכם הזה גם לא יחתם בסופו של דבר. אי אפשר לדעת, יכול להיות שהוא כן. יש פה אינטרס שהוא גם כלכלי, גם ארוך טווח, כי סין ואיראן זה לא משהו שהוא חדש, מאז ומתמיד היו שותפות סחר, ונוסף פה גם הלחץ הפוליטי. מאוד קשה לנו לדעת איזה מהגורמים יותר משפיע כרגע על כל אחד מהצדדים לפעול את הפעולות שהוא עושה. האם סין אבל מורידה את היקף ההשקעות שלה בעולם כתוצאה מהקורונה? קשה להגיד. ברבעון הראשון של 2020 הייתה צניחה מאוד מאוד משמעותית, ולכן מן הסתם מרב המאמצים והמשאבים של סין הושקעו כדי להשקיע ולקדם את הכלכלה הפנימית שלהם. בסוף השבוע אנחנו אומרים לקבל נתונים על ה-GDP, על התמ"ג של הרבעון השני. הכלכלנים צופים שתהיה צמיחה, כלומר שיהיה שיפור, ורק אז אנחנו נדע בעצם לאן הולך העולם. כלומר, זה יכול גם ללכת למלחמה פתאום בים סין המזרחי שם, הדרומי על האיים? הדרומי. זאת שאלה מאוד קשה, כי ארצות הברית עד עכשיו לא הייתה מאוד ברורה במדיניות שלה לגבי ים סין הדרומי. היא יצאה באמירות שהן סמי-דיפלומטיות, כמו הצדדים צריכים לפתור את העניין בדרכי שלום ולפי הדינים הבינלאומיים. ופתאום ממש לאחרונה אנחנו רואים שהממשל האמריקאי יצא באיזושהי הצהרה שהטיעונים של סין אין להם בסיס, הוא מתבסס על איזושהי החלטה של אום שבכלל התקבלה לפני 4 שנים. אז מאוד קשה לנו לדעת האם ארצות הברית באמת תפעל בנושא, אם טראמפ יפסיד, או שזה משהו שהוא ארצות הברית תתכופף ותיכנע ואפילו לא תפעל. ואם לא, אז לא. ואם טראמפ יושך, זה יתעצם. עדי וייצנדלר, סוחרת החיטה. סוחרת החיטה מסין. מסין. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. מה אתה אומר עד כה, איך זה לך בתוכנית? חמד מאוד. כן? כן. צריך להתרגל להגיש, לא להתארח, זה עמדה שונה. אני קורא שגם הלילה צפויים להגיע עוד אנשים, 300 אנשים, להיות יחד עם, לא תישן לבד לנתניהו. שמע, אתה רואה מה קורה בארצות הברית, האלימות, הדסק כתבי החוץ פה נדב ויעל, הרד ניר מסתיר את מה שקורה בארצות הברית. בארצות הברית יש קריסה מוחלטת של החוק והסדר, אלימות בהיקפים עצומים. ועדיין ביידן מוביל בסקרים. בסקרים, בסדר, בוא נחיה ונראה, אבל אנטיפה זה ארגון טרור. ומה שהשמאל הרדיקלי מנסה לעשות פה זה לייבא את השיטות האלימות של אנטיפה מארצות הברית לפה, לזרוע פה אלימות כחלק יומיומי מהמציאות הפוליטית, ואם לא נמתח קווים אדומים, זה מה שיקרה. ערב טוב לעורך דין טלי איטקין? כן. מה זה איטקין? אני. מה, איטקין? רוסי. מה פירוש השם איטקין? ילד יהודי. ג'יטקין. יפה. הייתך באנו לדבר על הברחת נכסים מהתא המשפחתי במקרה של גירושים. מה זה אומר? קודם כל פה בצד הזה מדברים על סכסוכים משפחתיים, לא על סכסוכים פוליטיים. אוקיי, סכסוכים משפחתיים. סכסוכים, כן, אנחנו במיץ הזה. הברחת נכסים מהמשפחה זה אומר שאחד מבני הזוג מחליט, או בעקבות פרידה, או לקראת פרידה, או בכלל מתוך כוונות לא לחלק את הרכוש, להבריח חלק מהרכוש המשותף ולהוציא אותו מתוך הפול המשפחתי. יש לזה כל מיני שיטות, יש לזה כל מיני... אבל תמיד יהיה לזה עקבות. אתה עושה עם פעולות, אתה לא יכול להוציא במזומן יותר מ-6,000 שקל. אתה רוצה להעביר נכס, רואים שהנכס הזה שייך לך. אתה מפגין פה תמימות קצת מוזרה. אנחנו חיים בעולם של נכסים קנייניים רוחניים. אנחנו חיים בעולם
הברכות מקליק, מהאכבר במחשב שלך, בחדר העבודה שלך, היא בלתי מוגבלת. את לא מדברת אז על אדמה או דירות, את מדברת על קניין רוחני. אני מדברת על כל מיני סוגי קניינים. קודם כל, אתה יכול, אם אנחנו מתחילים בדברים הקטנים, אתה יכול בתוך הניסויים למשל להחליט שאתה נותן במתנה, במרכאות, את הדירת מגורים לאימא שלך, בסדר? זה נקרא הברכת רכוש. אוקיי? זה מותר כזה דבר? ברור שלא. לא, אנחנו מדברים פה על דברים שהם פליליים, שהם לא לגיטימיים בתוך התא המשפחתי. אבל איך אתה עושה דבר כזה בלי שישאיר רכבות? אשתך תסכים שאני... את מקריאה אישה שתסכים שיתנו דירת המגורים לאימא של הבעל? ברור שלא. אני מדברת על דברים שעושים אותם בלי שהצד השני יודע. העברה דירה זה מסוג הדברים שמשאירים אחריהם עקבות ומגלים אותם. אגב, זה מעניין לדבר איזה אנשים מסוגלים לעשות את ה... למה מבחינה פסיכולוגית אנשים מסוגלים לגנוב מבני הזוג שלהם? הרי זה דבר שהוא לא פשוט לגנוב מן הזוג שלך. למה עושים את זה? למה? קודם כל, יש את הנטייה ההורית, מאיזה בית אתה גדלת. אם ראית בבית דפוסי התנהגות כאלה, זה יחזור. דבר שני, יש הרבה פעמים בני זוג שחושבים שהתנהגות מסוימת של בן הזוג שלהם מצדיקה העלמה או... זה סוג של נקמה. בדיוק. למשל, נתן לכם דוגמה. למשל, גבר גילה, חיטט בתיבת דואר אלקטרוני של אשתו, גילה שבמשך שנתיים היא בוגדת בו. הוא מבחינתו, יש לו את כל הלגיטימציה בעולם, להתחיל להוציא כספים מהבנקים, להתחיל לעשות כל מיני הסכמי הלוואות מפוברקים עם בני המשפחה שלו, או עם החברים שלו, ולהתחיל להוציא רכוש, מרכוש המשותף, ככה שביום שהוא ירצה לפוצץ את עניין הבגידה הזאת, ולהוציא את זה החוצה, אז המסת רכוש תהיה קטנה יותר, אז החלוקה תהיה במקום, סתם דוגמה, במקום עם מיליון שקלים, היא תהיה עם 500 אלף שקלים. ג'ף בזוס, בקיצור, זה הסיפור. בדיוק, בדיוק. כמה מיליארדים היה מדובר שם? מה? כמה מיליארדים היה מדובר שם שאשתו קיבלה שם? וואו, אתה מדבר על זאת שתפסו אותה? אמזון. אבל יש גם זאת מארצות הברית שתפסו אותה גונבת מבעלה 900 מיליון דולר. לא מכיר. את עורך דין שמתעסקת בעצם בנושאים האלה. תגיד עכשיו, בעקבות הקורונה יש יותר מקרים? יש יותר. בתחילת הקורונה כולם היו בסגר, היו הרבה פחות מקרים. אבל עכשיו, שזה כבר, הקורונה נכנסה גם לאיזשהו סוג של שגרה, אז כן, זה מתפוצץ החוצה, זה יוצא, הדברים האלה. תגידי, איך הגעת לעסוק בתחום הזה? עניין, זה מרתק. תחום עסיסי, זה תחום סקסי, זה תחום שהוא... אין סוף לדברים שמתרחשים בין גבר לאישה. הוא מעניין, הוא מרתק גם משפטית, הוא מרתק פסיכולוגית, הוא מרתק כלכלית. מה צריך יותר? מה, את כל פעם מופתעת מחדש? אפשר להגיד, כן, אפשר. יש מקרים שהם מפתיעים, כן. המציאות עולה לכל דמיון. טוב, טלי ילדה יהודיה. מקודם היה לנו סוחרת חיטה. עכשיו יש לנו ילדה יהודיה. מזלות, שמות, אנחנו מתעסקים. לא, ברשותי, איזה מזל את באמת? סרטן. מזל טוב, עם הולדת שמח. ותנחומי על זה שאת במזל סרטן. לא, טוב לי, אני בסדר עם זה. באמת? כן. למה, מה רע בסרטן? מזל מאוד מורכב, מאוד רגיש, מאוד נוסטלגי, מאוד קשור לאימא. מאוד כל דבר לוקח... למה אתה חושב שמתעסק בדיני משפחה? זה הכל קשור למשפחה, לבית, זה בא ביחד. עניינים לא פתורים עם זה. בדיוק. אוקיי, בגלל זה שאלתי אותך. אני, תבואי, אני אדבר עם מוסי. תודה רבה לכם שהייתי איתנו. ארסט אדמור, תודה רבה לך. היה לך בסדר? כיף, תענוג. תראה, בסוף חוץ מכמה צעקות היה בסדר. נכון, בקטנה. כן. אנחנו נהיה פה מחר איתכם שוב. אני שמעון ריקלין, ארסט אדמור, וטליה, הילדה היהודייה. אומרים לכם ערב טוב מלב תל אביב. להתראות.